הזה נדבר עם המון מומחים לתקשורת המדע. חוקרים ומדעניות, עיתונאים ואורחות, סופרים ונשות מוזיאונים. אבל יש מעט מאוד אנשים שהם גם וגם. פרופסור ליעד מודריק היא גם וגם. גם פרופסור למדעי המוח בבית הספר למדעי הפסיכולוגיה ובבית ספר סגול למדעי המוח באוניברסיטת תל אביב. וגם אשת רדיו וטלוויזיה שמגישה בין השאר את האוניברסיטה המשודרת בגלי צהל. שלום ליעד. אהלן. למה חשוב והאם בכלל חשוב שידברו על מדע בתקשורת? אז לדעתי, ואני כמובן משוחדת, זה מאוד חשוב. נדמה לי, אני אגיד למה זה חשוב לנו ולמה זה חשוב מחוץ לנו. אז קודם כל אני אתחיל בנו, אני חושבת שיש לנו זכות גדולה, מי שנמצא באקדמיה, שמישהו משלם לנו כדי שנעשה, נרדוף אחר הסקרנות שלנו, נכון? שנלך אחר השאלות שמעניינות אותנו, נעשה מה שלדעתנו מעניין לעשות, מה שחשוב לעשות וכך הלאה. יש לזה צד שני, והצד השני זה את כל הזכות הזאת שקיבלנו, לרדוף אחר הסקרנות, להוציא החוצה. זאת אומרת, בעיניי חלק אינהרנטי מתפקיד של אנשי אקדמיה, זה לא רק לשמור את הידע אצלם ולא רק לפתח את הידע ולהגדיל אותו, שזה כמובן מאוד משמעותי, אלא גם להוציא אותו החוצה. בעיניי זה ממש חובה מוסרית של כל אחד ואחת מאיתנו. למה זה חשוב לחברה? מכיוון שאנחנו רוצים לחיות בחברה שמה שמניע אותה הוא בין השאר גם חדוות הידע. וכל מה שאנחנו מייצרים פה במשרדים שלנו, במעבדות שלנו, בחדרים שלנו, מול המחשב, זה משהו שלא שייך רק לנו. הוא שייך לחברה שמאפשרת לנו לעשות את זה. ולכן חשוב שנוציא את זה החוצה. חשוב שילדים וילדות ישמעו מה אנחנו עושים, ואולי יום אחד ירצו להיות מדענים שהם, או חוקרים, או פילוסופים, כשהם יגדלו. וחשוב שאנשים שמקשיבים לחדשות ושומעים כל מיני דברים שאולי הם כן נכונים או לא נכונים, ידעו מהי חשיבה ביקורתית שמגיעה מאיפה, מפילוסופיה, שידעו מה חשיבה מדעית, שידעו איך לשפוט עובדות. הדברים האלה בעיניי הכרחיים גם למארג העדין הזה של החברה, גם כדי שאנחנו נחיה במקום בריא ומודע ותאב ידע, וגם כדי שנפתח את עצמנו בהמשך. אז בהמון המון רמות זה חשוב, וגם לנו באופן אישי אני חושבת שזה חשוב, כי כשאני מספרת על המחקר שלי לאנשים שהם לא מתוך האקדמיה, פתאום עולות בי תובנות שלא הייתי מבינה אולי מתוך השיחה, עם אנשים שכבר יודעים, קובעים בתוך צורת חשיבה מסוימת, דווקא הצורך להנגיש אותו גורם לי לפעמים לחשוב על הדברים אחרת. אוקיי, חשוב שיהיה מדע בתקשורת. אבל אנחנו חיים בעולם של מומחיות, אז שהמדענים יעשו את מה שהם מומחים בו, שזה לעשות את מה שהם עושים במעבדה. ושמנגישי מדע מקצועיים, עיתונאים, מורים, סופרים, אנשי מוזיאונים, ינגישו את המדע. קודם כל, אני מערערת כבר על הטענה הראשונה שלך. אני היום בתור חוקרת, ואני לא הבנתי את זה כשהתחלתי, אני לא צריכה לדעת רק לחשוב על שאלות, אני לא צריכה לדעת רק לנתח דאטה, אני צריכה לדעת גם לגייס כסף, לנהל אנשים, לעשות עבודות מנהלה, ללמד. הטענה שהעבודה שלנו היא להיות במעבדה ולעשות הדבר שבשבילו הגענו הנה, היא כשלעצמה לא נכונה. אז אני אומרת, בוא נוסיף לרשימת הדברים שאנחנו עושים גם ככה, גם את ההנגשה החוצה, כי את צודקת ש... ודבר נהדר הוא שיש אנשים, בתקשורת למשל, שעוסקים בלהנגיש מדע. יש כתבי מדע, אבל אם אנחנו לא נזין אותם, מה הם ינגישו? ובסופו של יום, אין אדם שיודע לדבר יותר טוב ממני על המחקר שלי. לא כי אני מומחית, לא כי אני גאון גדול בלדבר, אלא כי זה מחקר שלי. והתשוקה שלי, אף אחד לא יכול לשחזר אותה. כשמישהו אחר מעביר את המחקר שלי, אז הוא מעביר אותו תמיד בתיווך. למה שלא ישמעו את זה מפי האתון במקשר הזה, או מפי מי שעשה את העבודה? אני חושבת שיש חשיבות מאוד מאוד גדולה שחוקרים ואנשי רוח ואקדמיים יצאו מתוך, אפשר לקרוא לזה את הקלישאה של מגדל השן, וידברו אל הציבור. ודווקא כשאנחנו עושים דברים שאנחנו לא מומחים בהם, אנחנו משפרים את המומחיות שלנו. זאת אומרת, אנחנו גם נהיים מנגישי מדע יותר טובים, ואני חושבת שאנחנו גם נהיים מדענים יותר טובים. בגלל ההכרח לדבר את זה אחרת ממה שאנחנו רגילים לדבר את זה בתוך המעבדה. במהלך הקריירה שלך הנגשת מדע בפורמטים מאוד מגוונים. מצד אחד שיחות ארוכות ומעמיקות ונינוחות, מצד שני את התזזיותיות של כתבות בטלוויזיה וגם הנגשה לילדים. איך מתאימים את אותו מחקר לפורמטים כל כך שונים? אני חושבת שבסופו של דבר זה מתוך מחשבה על מי שומע. את מה שאני אומרת. עכשיו, אני אגיד לך, יש לי מצגת שאני עושה כזאת, כשאני נותנת הרצאה לקהל הרחב, יש לי את אותה מצגת בדיוק, ואני נותנת אותה לילדים בכיתה ג'
ולשופטים בבית המשפט. איך זה יכול להיות? עם אותן שקופיות. כי את אותם הדברים אפשר להגיד בצורה אחרת, ברמת מורכבות אחרת, מתוך מחשבה על מי ששומע. אז אני מנסה לשים את עצמי במקום של מי ששומע, מה האנשים האלה שמקשיבים לי עכשיו יודעים, באיזה שפה הם מדברים, מה הם רוצים לשמוע, מה מעניין אותם, ואז להתאים את עצמי למקום שאני נמצאת בו. זה לפעמים קל יותר, לפעמים קשה יותר, זה תלוי בסיטואציה שבה אני נמצאת. אבל מתוך מחשבה על מי שמקשיב, אני מנסה לשנות את מה שאני אומרת, או את איך שאני אומרת, אפילו שאני אומרת ממש לפעמים את אותו הדבר. עד עכשיו דיברנו על ההיבטים החיוביים, לנו, לחברה, למדע, אבל יש אמירה כזו שמדענים שמדברים על הופעות שלהם בתקשורת מזכירים חולים שהם משווים צלקות אחרי ניתוח. למה יש תפיסה כזו מאיימת של הופעה בתקשורת, ומה אפשר לעשות כדי שהחוויה תהיה יותר נעימה? כן, אז קודם אני אגיד לך שאפילו גם אני, כשאני מתראיינת בעצמי, קשה לי. הרבה יותר קל לי לראיין מאשר להתראיין, כי השליטה בידיים שלי כשאני מראיינת, כשאני מתראיינת, אז השליטה בידיים של מישהו אחר. מסתבר שאני יותר קונטרול פריק ממה שחשבתי, וזה קשה לי. וגם לי היו מקרים שהתראיינתי, ובדיוק הכותרת לא מצא חן בעיניי, וזה לא מה שהתכוונתי, וזה לא... זאת אומרת, אני מבינה את הסיכון המקצועי, ואני מבינה גם למה אנשים חוששים. הרבה פעמים כשאני בצד השני, שאני מציעה נגיד לאנשים שיבואו לדבר בפינה שעשינו בגלי צהל, או באוניברסיטה המשודרת, אני לא, שם זה לא אני זאת שפונה, אבל עדיין, אז אני שומעת את החשש הגדול הזה. ואני חושבת שיש פה באמת מתח. כשחוקרים, אנשי אקדמיה, מגיעים לתקשורת, הם צריכים להתאים את עצמם למדיום שבו הם נמצאים. זה אומר לדבר קצר, זה אומר לדבר ברור. והרבה פעמים קשה לנו לעשות את זה, לא כי אנחנו לא מדברים ברור, אלא כי הרעיונות שאנחנו מתעסקים בהם הם מורכבים, ואז להעביר אותם פתאום ב-30 שניות זה קשה. אז קודם כל צריך להכין את עצמנו, זאת אומרת, כשאנחנו מתכוננים לדבר הזה, אני תמיד אומרת, אין דבר יותר טוב מאימון. שבו עם הילדים שלכם, שבו עם ההורים שלכם, שבו עם הבני זוג שלכם, או עם מישהו שאתם לא מכירים, תתעלקו על השכנה ממול, ותספרו להם על מה אתם עושים. ותשאלו אותם אם הם הבינו. אז זה כבר ינטרל חלק גדול מהחששות האלה. אז קודם כל להתאמן בעצמי. דבר שני, לאמן את מי שמדבר מולי. זאת אומרת, לדבר עם התחקירנים, עם המפיקים, להעביר איזה שאלות לדעתכם חשוב שישאלו. יש הרבה מקרים שבהם עיתונאים יסכימו לתת לכם לקרוא את הכתבה כדי לוודא שאין בה טעויות. זו פריבילגיה שפוליטיקאים לא מקבלים. כן, כשאני הייתי עיתונאית, אם פוליטיקאי או מרואיין היה רוצה לשמוע ושתהיה לו זכות עריכה, אין מצב. אבל אם זה חוקר או חוקרת, זה סיפור אחר. כי העיתונאים בצד השני מבינים שאין להם את ה... זה סוג ידע שאין להם, והם רוצים לוודא שהם לא עושים טעויות. חשוב להגיד שבמקרה הזה ממש לכולם יש אינטרס משותף. כן, גם העיתונאים שיצויים בצד השני וגם החוקרים, הם כולם רוצים שהאייטם יצא הכי טוב שאפשר. אז באמת לבקש, לא תמיד הם יסכימו, אבל לבקש לקרוא את הכתבה אחר כך, ולהציע הערות. כמובן בצורה הכי מכבדת, כן? זה ברור שלכל אחד יש את העבודה שלו, ובסופו של דבר זכות העריכה היא של העיתונאי או העיתונאית שיושבים בצד השני. אבל אפשר להציע, אפשר להציע להעביר חומרים. כמה שיותר נכין את הקרקע מצד אחד, וגם אם אפשר אחר כך לבדוק אותה, לוודא שהזרעים צמחו כמו שהתכוונו שיצמחו, זה טוב. דבר שני, אמרתי קודם להתאמן עם השכנים, אפשר גם להתאמן ברעיונות, זאת אומרת להתחיל במקומות שפחות אולי הם מואזנים, שאפשר יותר לטעות בהם, להשתפשף בדבר הזה, ואז זה נהיה יותר קל. והדבר השלישי שאני אציע, וזו הצעה שהכי קשה לאמץ, כולל לעצמי, אם אנחנו רוצים שהרעיון יצא הכי טוב, צריך לשים את האגו שלנו בצד. אם אנחנו עסוקים כל הרעיון באיך אני נשמעת, מה אני אומרת? מה יחשבו עליי אלה במחלקה על מה שאמרתי? איך הדברים? זה כן מדויק? זה לא מדויק? אז מרוב חשיבה, לפעמים אני קורא לי גם שאני מדברת, אבל בראש שלי רץ עוד קול שאומר, מה קורה? אז מרוב חשיבה כזאת, אז מה שאנחנו נגיד יהיה פחות טוב, כי אנחנו נהיה כל כך עסוקים במראית של הדברים, או באיך שזה הולך לצאת, ומרוב לחץ זה ישתחרר. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? בכותרת של העיתון יגידו משהו אולי לא מדויק, מה שאמרתם, ומוכרותיים אף אחד כבר לא יזכור את זה. אבל הרווח שיצא כאן זה שאנשים יקראו על מדע, שכמו שאמרתי קודם, ילדים או ילדות יקבלו השראה ממה שאתם עושים, גם אם זה לא יצא הכי מדויק כמו שהתכוונתם. זה לא משהו שישנה את החיים שלכם, אבל יש סיכוי שזה ישפיע על חיים של אחרים. אז אם תשימו, אם נשים,
נצליח כשמתראיינים, אפילו עכשיו שאני מדברת איתך, לא לחשוב איך היא תערוך את זה, מה היא תעשה אחר כך וזה, אלא להגיד, אוקיי, אני באה, אני אומרת את מה שיש לי. אף אחד לא מכיר את זה יותר טוב ממני, כי זה שלי. לקוות שאנשים שנמצאים מולי יהיו הוגנים, ובדרך כלל הם הוגנים, כי שוב, זה לא מדובר פה באיזה רעיון לעומתי. אז במקום להתייחס לזה בתור איזה מלחמה, אמרת להשוות צלקות, ואיזה, לבנות מורשת קרב, פשוט לנסות לענות מכל הסיפור. זה כאילו לא כל כך גרוע, לפחות בעיניי. פרופסור ליעד מודריק, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו היום. בשמחה.